יש פה איזשהו אישיו שאת מפחדת להעליב, לפגוע, מפחדת להגיד את הדבר הלא נכון? אני לא רוצה להגיד את הדבר, כאילו, כן. אני שמה לב שגם כשאת עונה לי תשובות, את נורא זהירה, את נורא מהססת, את נורא חושבת 10 פעמים אם להגיד משהו. שיווק שעובד נכון זה שיווק שמי שמדבר אותו בטוח בעצמו ב100%. זרקו לי קצת מהצוות, על חלק מהמסרים. אם מאמנת באה ונותנת לך ביקורת על משהו, אני מתנצלת, אבל כאילו, היא לא משווקת. היא לא יודעת מה זה להחזיק עסק על הכתפיים, שהיא לא יכולה לבוא ולהעיר לך על המסרים שלך אם היא לא באותו מקום. הקהל שבסוף מגיע אלייך, זה קהל שמוכן לייצר שינוי. הקהל שמגיע אלייך, היא שילמה, היא יצאה מהבית, היא התניעה את הרכב והגיעה אלייך לסטודיו. זאת אומרת, זה קהל שפתוח לשינוי. זה קהל שפתוח ללקבל ביקורת. זה קהל שמבין שהוא לא נמצא במקום שהוא רוצה להיות בו היום ומוכן לשנות את זה. אז למה את חושבת שמסרים כאלה, שבהם אנחנו קצת מדברות על כאב, קצת באמת מציפות כל מיני תופעות, אגב, נכונות ואת מסכימה איתם ב200%, את פשוט מפחדת להגיד אותן, כדי לא להעליב. אבל בסוף מי הקהל שיעלב ולא יסגור איתך? קהל שגם ככה לא מוכן לעשות שינוי. מסכימה איתי לגבי זה?